באת בתזמון טוב היום, תודה לך. אוקיי. אז מה אתה רוצה שנדבר? אחד הדברים הכי חשובים בחיים זה כנראה תזמון נכון. אחד הדברים הכי חשובים זה כנראה משהו מסוים. משפט שלא יכול להיות לא נכון. אחד הדברים החשובים בחיים זה כנראה לאכול תפוחים. טוב, זה כנראה, אתה יודע. אז למה כנראה? אם זה אחד הדברים החשובים, למה נגיד כנראה? אתה חושב שזה אחד הדברים החשובים? כן. אז למה להגיד כנראה? יכול שאני טועה. אוקיי. אז תמשיך, אחד הדברים החשובים זה כנראה תזמון. נורא קשה ככה לפעול, כשאתה לא יודע מה התזמון הנכון. נניח אם בחום ואין לי טלפון שלה, אז חבר אחד אומר לי, עד יתקשר היום, יתקשר מחר, תסניע אותה שבוע, אחד לא מתקשר מיד. והאמת היא שזה תלוי בכלל בה, וכאילו, תזמון נכון עם הרגשות שלה. אתה לא יכול לדעת גם מה תזמון הנכון, גם תשאל אותה לא ברור שיהיה תזמון נכון. כן. התזמון זה חשוב בעיקר כשאתה רוצה לקנות בזול ולמכור ביוקר. אתה מבין? היי. אוקיי. אז מה שאתה בעצם אומר זה שאתה לא יודע מה התזמון הנכון, זה בעצם מה שאתה אומר? אפשר לומר. עכשיו, מה האמת? האמת היא שבכל דבר יש חיסרון. כי גם אפילו נגיד, תגיד, תפנה לבחורה, תגיד לה, נגיד שבחורה מביא לך טלפון. ואתה עכשיו תשאל אותה, תגיד לי, מה הסיכוי הכי גדול שתרצי אותי? אם אני אתקשר אליך עכשיו, אם אני אתקשר אליך מחר, או בעוד שבוע, או בעוד שנה. מה הסיכוי הכי גדול? ומי לא תדע להגיד לך? לא רק שלא תדע להגיד לך, אם תגיד לה, תחשבי טוב, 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 מה הכי כדאי, היא תיתן לך את כל התשובות. היא תגיד לך, תראה, אם תתקשר היום, זה יגיד לי ככה, ואז יכול להיות שבטח החוק, אני אחשוב ככה. אם תתקשר מחר, זה יגיד לי ככה, ואז אני אחשוב בטח החוק ככה, תמיד, כל מיני דברים. אז הבעיה לא בתזמון, הבעיה שאין תשובה מוחלטת לשאלות האלה. אתה מבין את הכוונה? אז זה לא בעיה של תזמון, זה לא בעיית תזמון, זה פשוט אין תשובה על השאלה הזאת. כאילו זה לא נוסחה, זאת אומרת, אתה צריך לראות לפי הקשר ולהמר, כמו סוג של הימור. בעיקר הימור. נכון? זאת האמת. אבל זה לא תזמון, כי אם אתה חושב שזה תזמון, זה כאילו אתה חושב שיש תשובה שהיא בטוח נכונה, ועכשיו יש לה רק מה התזמון הכי נכון. אתה מבין את הכוונה? כשאתה אומר מה התזמון, אתה כאילו מעביר מסר, כאילו שיש תשובה שהיא הכי נכונה, ועכשיו יש לה רק מהי התשובה הכי נכונה. יש דברים שבהם תזמון זה נכון. מתי תזמון זה חשוב? אם ההצלחה היא תלויה בתזמון. זאת אומרת, לדוגמה, אם נגדיר הצלחה, נגיד שאתה רוצה לעבור את הכביש, ונגדיר הצלחה במעבר הכביש, פירושו שאתה מגיע לצד השני של הכביש, חי. ובא מולך רכב, אתה צריך לדעת לתזמן את עצמך ביחס לרכב בשביל לחיות, כי זה דבר שתלוי בדבר, כאילו. תמיד את הכוונה, כאילו אם יבוא רכב, ידרוס אותך, אני חושבת לו ביצוע המשימה. אבל פה, הדברים לא מוחלטים, יכול להיות מלא אופציות. אם אתה תגדיר ביחס לדבר ספציפי, אם נגיד תשאל את עצמך, מה יגרום לבחורה לחשוב שאני רוצה אותה יותר? אם אני אתקשר עכשיו, אם אני אתקשר מחר, או אם אני אתקשר בעוד שנה, בזה התשובה ברורה. אם תתקשר עכשיו, היא תחשוב שאתה רוצה אותה יותר מאשר אם תתקשר בעוד שנה. לפחות מעל פני השטח, כי בן אדם עושה יותר את משהו יותר מהר, את משהו רוצה יותר, אתה מבין? אבל אלא מה, שאתה גם רוצה שהיא תחשוב שאתה רוצה אותה, ואתה גם רוצה שהיא תחשוב שאתה לא רוצה אותה. אתה מבין? אז אתה כבר מציב שתי מטרות מנוגדות, אז איך אתה רוצה לתזמן אם יש לך כמה מטרות מנוגדות? אתה מבין את הכוונה? מה הבנת? שאין לזה תשובה. מתי תזמון זה כן אפשר להגדיר? מתי תזמון הוא כן רלוונטי? שיש לך הגדרה ספציפית למטרה והצלחה. נכון, ואז זה ממש נמדד בזמן, כאילו לפני אחרי, ואז אפשר לתזמן. אבל פה זה מטרות... גם אז אימו. גם אז אימו. למה? לא, אבל אז אתה מאמר כשאתה לא יודע את הנתונים. אבל אם היית יודע אותם, אם היית יודע באיזה מהירות לוקח לעבור את הכביש, באיזה מהירות מתקרב הרכב, באיזה מהירות זה, היית יודע לתזמן מתי הכי טוב לעבור את הכביש. אבל זה בגלל שיש לך מטרה מוגדרת, שתלויה באופן מוגדר בזמן של הדברים.
אבל פה יש לך מטרות מנוגדות. נגיד ברון עבודה, אתה אומר, אני אגיד ככה או אגיד ככה, מתי אני אעלה את הפרט הזה והזה? אין תשובות ברורות, כי יש הרבה אופציות, כי אתה רוצה גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה. מה אתה מבין? שוב, שזה הימור. אז מה עושים? אז מה עושים באמת? מה עושים? מה עושים כשאתה צריך להמר? מה עושים? לא יודע. אז לא מהמורים בניים, אתה לא חייב להמר, אף אחד לא מוכן לך להמר, נסתכלים על הרצון. לא, תסתכל, תראה, נגיד שאומרים לך אימור, להמר, אוקיי? עכשיו, השאלה היא, זה בהנחה שמאמרים עליך, אז אתה עושה. האימור פה הוא עליך, זה כאילו, אתה בתוך, אומרים לך, אתה חייב להמר, אין מה לעשות. ולמזלך הגרוע, כל מה שתבחר יצא מזה זה חיסרון, ולמזלך הטוב גם יצא מזה זה יתרון. מה שאתה צריך לעשות זה פשוט להסתכל על הדברים בחוץ, להצליח לראות את הפרספקטיבה שבה זה לא באמת משנה. כאילו, אין איזה ומעבר לזה אין איזה פתרון אחר. אתה מבין מה אני אומר? אם אתה לא תראה את הפרספקטיבה של זה גם לא משנה, אז אתה באמת בבעיה, כי אתה לא יודע מה להגיד, אתה לא יודע מתי להגיד, מה להגיד, איך להגיד, כמה להגיד, זה בעיה. מה לעשות, מה לעשות. אתה מבין אותי? מה אתה חושב שאתה אומר? שגם אם אתה מסתכל על זה בזווית של הלא משנה, אז זה לא משנה, אתה לא פועל, אתה לא... לא, עכשיו לא, לא. אחרי שזה לא משנה, עכשיו תאמר מה שבא לך. לא, לא. אחרי שזה לא משנה, תראה, אתה בכל מקרה מאמר על משהו, גם לא תדבר עם הבחור, זה גם אימור, גם תדבר איתה, זה גם אימור, אתה בכל מקרה מאמר, בכל מקרה, אתה כבר באמצע האימור. אתה כאילו מוצנח לתוך האימור, אתה באמצע האימור. זה לא מפסיק עד שאתה לא קובע, כאילו... כן, אז אתה בכל מקרה באימור. עכשיו, השאלה היא אם אתה מצליח לראות מבחוץ, אז למה אתה בלחץ? כי אתה אומר, אני לא יודע מה להמר, אני לא יודע מה יהיה. אבל אם אתה מצליח לראות את זה בחוץ, אז בסדר, אז לא אכפת לך שאתה מהמר, לא מהמר. מה? הבנו את זה? הבנו? אתה הבנת? מה אתה מהמר? הכי טוב שלא תהמר. זה הכל.